יומד דף ממזיין, אנחנו מתחילים פרק חמישי. הוציאו לו הכוונה מלשכת הכלים את הקף ואת המחתה. וכבר הגמרא תשאל בשביל מה צריך מחתה? בשביל הגחלים? הגמרא תסביר לו, כאן מביאים לו מחתה מלאה כתורת. חפן מלא חופניו, בשתי הידיים. ונתן לתוך הקף. כמה הוא חופן? לפי גודל הידיים שלו. הגדול לפי גודלו והקטן לפי קוטנו. וכך הייתה מידתה. הגמרא תפרש שלוש אפשרויות מה הכוונה וכך הייתה מידתה. נטל את המחתה בימינו, הכוונה מחתה מלאה גחלים, ואת הקף עם הכתורת בפנים בשמאלו, וכך הוא נכנס לפני ולפנים. מחתה מיד שאת הגמרא, הותן אליי כבר למדנו למעלה, נטל את המחתה ועלה לראש המזבח וחוטה, היינו לוקח משם גחלים ויורד. עונה הגמרא, את המחתה דגחלים, ואחה המחתה דכתורת. דתניה, הוציאו לו את הקף ריקן מלשכת הכלים, ומחתה קדושה של כתורת מלשכת בית אבטינס. חפן מלא חופניו, ונותן לתוך הקף הגדול לפי גודלו והקטן לפי קוטנו, וכך הייתה מידתה. שאתה אמר הקף ביום הכיפורים למה לי? הרי בלשון הפסוק כתוב מלא חופניו והביא, אמר החמונה. זאת אומרת לכאורה כוונת התורה שהוא ייכנס עם כפות הידיים מלאות כתורת וכך יבוא פנימה. עונה הגמרא משום דלא אפשר, אי אפשר. למה? באותו פסוק כתוב ולקח מלוא החופניו גחלי, סליחה, ולקח מלוא המחתה גחלי אש מעל המזבח, ומלוא חופניו כתורת סמים דקה והביא מבית לפרוכת. אז הוא צריך גם להכניס גחלים וגם להכניס כתורת. דאיך אני אביד, נעיל ניכנס פנימה פעם אחת להכניס גחלים ועדה נעיל להכניס את הכתורת? אי אפשר. הבאה אחת אמר רחמונה ולא שתי הבאות. התורה אמרה פעם אחת והביא מבית לפרוכת. מה אתה מציע? נשקל לכתורת בחופניו ונחת למחתה עליי, ישים את המחתה מעל הכתורת וליון? כשהוא ייכנס פנימה, כמעט יעתם, כשהוא יבוא לשם, איך אלי אביד, איך הוא יוריד את המחתה עם הגחלים? מעל הידיים שלו, נשקלה בשיני, ונחתה למחתה, יוריד את זה עם השיניים, יוריד את המחתה? זה לא דרך ארץ. אשתה לפני מלך בשר ודם אין עושים כן. לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא על אחת כמה וכמה, אילכך לא אפשר. אין ברירה. וכיוון דה לא אפשר, אבדינן כדי השכיחן בנשיאים שמצאנו, שכל אחד מהנשיאים הביא, כף אחת עשרה זהב מלאה כתורת. נטל את המחתה בימין, שזה המחתה של הגחלים, ואת הקף בשמאל. לכאורה, מה הדבר העיקרי? זה הכתורת. אז איך זה ייתכן יציב ובערה? הדייר הקבוע והיציב, הוא יהיה דפוק ברצפה. וגיורא הגר הוא יעלה למעלה מעלה בשמי שמיה? איפה ההיגיון שהמחתה שהיא רק השימוש לכתורת היא תהיה בימינו? לא? עונה הגמרא, זו מרובה וזו מועטת. המחתה היא מלאה גחלים, היא יותר מלאה מאשר הכתורת שהיא רק מלוא חופניו, ואפילו בזמן ששניהם שווים. כמה שבדרך כלל הגחלים מרובים, אז הם בימין. שאתה מראו כמעשה לרבי ישמעאל בן קמחית. במעשה של רבי ישמעאל בן קמחית, היה להפך, שהמלוך אופניו היה יותר משלושת הקבים של הגחלים. אז עונה הגמרא הסבר אחר, זו המחתה עם הגחלים היא חמה, אז הוא צריך להחזיק אותה בימין. וזו צוננת. אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית שהיה חופן, ארבעת קבים במלוך אופניו ואומר, כל אנשים שיש בעולם זרד זרדו. וזרד אמא, הזרד של אמא היינו שהוא עצמו נולד, זה הכי מובחר. עלה על הגג, זה גבר מעל כולם. מה הכוונה זרד זרדו? היא כדאמרה בארסן. רש"י אומר שזה מין מאכל כזה שהוא יפה לחולה. אז כל אנשים תקנו להם זרד כדי לחזק את העובר, ושל אמא גבר על כולם. וכדרב בר יונתן, דמר רב בר יונתן, אמר רבי יחיאל, ארסן יפה לחולה.
והיא כדאמרה בשכבת זרע. וכדרבי אבאו, דרבי אבאו רמי, הוא שאל סתירה. פעם אחת כתיב, ותזרני חי למלחמה. כתוב בלי א', הוא כתיב, המעזרני חי למלחמה. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, זה הריתני. רש"י אומר לשון, זורד גורן השעורים. שבררת את הטיפה שלי מבין הטיפות של השכבת זרע. וזה הרזתני מן הבירור שבא. אז לפי הפירוש הזה, מה אומר? זרד אמא עלה על כולם, היינו הצמח שיצא על ידי זה, הוא עלה מעל כולם. אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחי, פעם אחת סיפר דברים עם ערבי אחד בשוק, ונדזת צינורה מפיו, היינו רוק, על בגדיו של הכהן גדול, אז הוא נטמע. הוא לא יכל היה לעבוד, ונכנס ישיבה אחיו ושימש תחתיו, וראתה אימן שני כהנים גדולים ביום אחד. ושוב אמרו עליו על רבי ישמעאל בן קמחית, פעם אחת יצא וסיפר עם מגמון אחד בשוק, ונדזה צינורה מפיו על בגדיו, ונכנס יוסף אחיו ושימש תחתיו, וראתה אימן שני כהנים גדולים ביום אחד. תונו רבונו, שבעה בנים היו לה לקמחית, וכולם שימשו בכהונה גדולה בצורה הזאת, כמו מקודם, לא שאחד נפטר, והוא אחריו, כי אחרת זה לא שבח. אמרו לחכמים, מה עשית שזכית לכך? אמרה להם, ימי לא ראו קורות ביתי כלעי שערי. אמרו לה, הרבה עשו כן, ואף על פי כן ולא הועילו. תונו רבונו, בקומצו, כשאדם שהכהן צריך לקחת קומץ מהמנחה, שלא יעשה מידה לקומץ, יום אחד הוא ימדוד את הקומץ שלו ויראה שעולה כך וכך וקבוע ככה הוא יעלה. לא, צריך לקחת בידיים, בקומצו. היא באה ילהו, מהו שיעשה מידה לחפינה? האם לומר דווקא בקומץ, התמוד הכתיב בקומצו, היינו ביד ממש. אבל האחד לא כתיב בחופניו, אלא איך כתוב מלא חופניו כתור עצמים דקה. אז אולי התורה לא הקפידה שזה יהיה דווקא בידיים. עוד דילמה, יליף מלא מקומצו. גם בקומץ כתוב וקמץ משם מלא קומצו, וגם כאן כתוב מלא חופניו. תושמה, קראנו במשנה, הגדול לפי גדלו והקטן לפי קוטנו, וכך הייתה מידתה. לכאורה מה הכוונה? מה אליו? שאם רצה לעשות מידה אחרת עושה. הבח מוחק את המילה אחרת. זאת אומרת שהוא יכול לעשות מידה קבועה ולא חייב לחפון בידיים. עונה הגמרא, לא, אפשר להסביר אחרת, הפוך, אחי כמה. וכך היה חוזר וחופנה לפנים. זה הכוונה, כך הייתה מידתה. אחר כך כשהוא נכנס פנימה, הוא שוב פעם צריך לחפון את הקטורת בידיים, ומהם לשים על הגחלים. אז אומרת המראה, שמעת מינה חופן וחוזר וחופן, הגמרא להלן תסתפק בדף ממתת, האם הוא צריך לעשות פעם נוספת חפינה. אז אומרת המראה, דיל משאים רצה לעשות מידה עושה, אולי כוונת הברייתא, כוונת המשנה, כמו שרצית לומר קודם, שאפשר לעשות מידה קבועה ולא חייבים לחפון בידיים. הנה מי שלא יחסר ושלא יותיר, שזה יהיה באותו שיעור מדויק. כמו החפינה הראשונה. אז זה שלוש אפשרויות להסביר מה כוונה כך הייתה מידתה. או שאם רצה לעשות מידה עושה, או שצריך לחזור ולחפון, או שלא יחסר ולא יותיר, אלא בדיוק כך תהיה מידתה. תונו רבונו, מלא קומצו, יכול מבורץ, הכוונה שמבצבץ מכל צד, תמוד לומר בקומצו, רק מה שבתוך היה. היא בקומצו יכול אפילו בראשי אצבעותיו, שהוא ייקח טיפה בראש האצבעות. תלמוד לומר מלא קומצו, כדי כאן ציין שהוא ממלא את כל בין האצבעות, בין הכוונה, ממלא את האצבעות וכופל, וככה ממלא עד ראש היד. הכיצד? חופה שלוש אצבעותיו על פיסת ידו וקומץ. ובמרחבת ובמרחשת, כשהוא עושה מנחת מחבת או מנחת מרחשת, זה מנחות כאלה שהן אפויות. דבר ראשון הוא הופה אותם, ואחר כך חוזר ופוטט אותם. אז זה יותר קשה לקמוץ, כי זה לא סולד, זה לא קמח. זה חתיכות שמבצבצות. מוחק בגודלו מלמעלה.
ובאצבע קטנה הוא מוחק מלמטה, וזוהי עבודה קשה שבמקדש, לשבור את זה בצורה מדויקת, שלא ירד יותר מדי פנימה ולא פחות, ולא יבלוט מדי החוצה. אז הגמרא שואלת, זוהי ותו לא, והיא כמליקה, שזה גם עבודה קשה, והיא כחפינה, שנראה בהמשך הסוגיה, שזה גם עבודה קשה, אלא זוהי מעבודות קשות שבמקדש. אמר רבי יוחנן, באי רבי יהושע בן עוזה, בין הביניים של מלוא קומצו, מהו? הסולת שנכנס לו בין האצבעות כשהוא ממלא מלוא קומצו. והגמרא מבארת, אמר רב פופה, דגווי, אלה שנראים מבפנים מתוך היד לא תיבה אליך, זה ודאי קומץ, זה בכלל הקומץ. דבראי שהם נראים מבחוץ, לא תיבה אליך, זה ודאי שיריים, זה לא חלק מהקומץ, זה לא בקומצו. כי תיבה אליך דבין לבין, שממש בין האצבעות, מהי? אומר רבי יוחנן הדר פשטה רבי יהושע בן עוזה, בין הבעיניים ספק נינו. זאת אומרת, אין בזה הכרעה, אנחנו לא יודעים אם זה שייך לקומץ או שייך לשיריים. אז מה עושים בפועל? איך יבין? אומר רבי חנינה מקטיר קומץ לחודי תחילה, והדר בין הביניים, אחר כך הוא מקטיר את בין הביניים. די אמרת בין הביניים בראשה, אי אפשר, למה? דיל משיריים נינו. ויש לנו כלל, דאב אלו הוא שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה. והכלל אומר ואומר מה, שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה, אין מקטירים עליהם את הקומץ. לכן דבר ראשון מקטירים את הקומץ, ואחרי זה את בין הביניים. שואלת הגמרא, יחי, אם אתה חושש שהקומץ הוא, שבין הביניים הוא בכלל שיריים? השתנה יש כאן בעיה, יקרה כאן, כל שממנו לאישים הרי הוא בבל תקטירו. אם יש לנו מנחה שממנה כבר נתת לאישים, וזה השיריים שנאכל, זה איסור בל תקטירו להקטיר את זה, אז איך אפשר להקטיר את זה על הצד שזה שיריים? אמר רבי יהודה ברייל, רב שממן פזי דמקטיר לי לשום עיצים, לא לשם ריח ניחוח. כמו שמצינו דעתו של רבי אליעזר, דתני רבי אליעזר אומר, לריח ניחוח היא אתה מעלה. הוא מדבר שם על איברים של חטוס שהתערבבו באיברים של אוילו. אז הוא אומר, אתה, אבל אתה מעלה לשום עיצים. אתה אומר, אני חלה רבי אליעזר אבל, אלא לרבנן שחלקו עליו ואומרים שאי אפשר להעלות את זה. מה היא כלמימה? אמר רב מרי, אין ברירה, דקמצה שמיינה. צריכים שבן אדם שמן יקמוץ. אשתו דעתית לאחי רבי אליעזר, נאמר לך, תחיל גם מסכים שצריכים שיקמוץ כהן שמן, שלא נתקע לו שום דבר בין האצבעות. עד כאן, דף ממזיים.